הגעתי לפריז. נכון, רואים שאני בפריז. נכון, איזה פריז זה? אנחנו נחתנו לפני שעה, רצנו כאילו ממש להספיק להגיע למלון כמה שיותר מהר. אני התאפרתי במטוס, אנחנו מוכנות, יש תצוגה עוד, התצוגה מתחילה עוד שעה ואנחנו צריכים להספיק להיות בבקסטייג', אז אנחנו יוצאות עכשיו מהר, ואני יודעת שזה לא נראה, כאילו זה נראה כאילו אנחנו לא ממהרות, אבל זה רק בגלל שנרי שלחה משהו בחדר. ובבלוג הקודם הרבה מכם שאלתם כאילו מי זאת מיכל, מי זאת זו, אז אני אף פעם לא מציגה את האנשים שאיתי. אז נרי היא עובדת במק והיא בעצם מלווה אותי בנסיעה הזו, כי מי שהזמין אותי לכאן זה מק, ואתם תראו המון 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 מק בבלוג הזה, ובטח אני גם שוב אכתוב איזה פוסט או משהו כמו שעשיתי מניו יורק, ואני אראה לכם את הלוקים ואת המוצרים שהשתמשו ודברים כאלה. הגענו, עכשיו השאלה, האם הגענו בזמן? הגענו לפלד טוקיו. תראו מה נתנו לי. And then here you see the inspiration. It's a reinterpretation of the 90s makeup with the emphasis on an individual chic, fresh and little rough around the edges. פרה מאוד מפורסם, קוראים לו קבוקי, והוא ממש ממש מפורסם אם אתם מכירים. עמדה שלו, שפה זה בעצם ההשראה כאילו עם המוצרים. זה בעצם הלוק שהם עשו. I don't even know it. אוקיי, פה הם בעצם מביאים כל דוגמנית אחרי שהיא מוכנה ומצלמים אותה, וכאילו תאורה כמו שצריך, הכל כמו שצריך. יואו, איזה מושלם, תראו איזה יפה זה נראה. רואים לה את הרגליים, יש לה פה כמה חבלות. אוקיי, יצאנו מהתצוגה הכיף. חוץ מזה שכאילו ישבתי בשורה הראשונה, וכל פעם שהוצאתי את היד, כאילו כל מי שהיה בשורה הראשונה הוציא את היד בשביל לצלם, אז הצלמים נורא התעצבנו, אז לא כזה היה קל לצלם שם, אבל נראה לי בכל זאת הצלחתי לצלם את מה שחשוב. ועכשיו אנחנו מתות מרעב, כי השעה 5 ולא אכלנו מ-7 בבוקר, כן, שעלינו לפני שעלינו לטיסה. אז יותר חשוב אופנה מאוכל, לא? Hell no! אתם מכירות אותי? ממש לא. אני אפילו לא רוצה להיות רזה כמו הדוגמניות, אני רוצה לטפח את מה שקורה כאן. סוף סוף ארוחת צהריים. נרי גם מצלמת את האוכל, ואני אראה לכם שאנחנו יושבים בתוך מלון קוסט בחוץ, וכולם מעשנים עליי. פחות כיף. אז אני חזרה במלון ועשיתי טאצ'אפ קטן לאיפור, בגדול עשיתי פודרה ועשיתי טאצ'אפ לאודם. הרמתי את השיער, כי השיער שלי כבר לא כל כך היה נראה טוב, והיינו בזרה, כאילו היינו, הסתובבנו ואז היינו בכיוון חזרה למלון, ואז ראינו זרה, ונרי אמרה לי כאילו הזרה פה אמור להיות ממש ממש טוב, כאילו ספציפית בסניף בסנט אונורה. אז נכנסנו, ואכן סניף ממש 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 טוב. יצא לי לקנות לא מעט דברים, שאחד מהם זה החולצה שאני לובשת עכשיו, ואני ממש שמחה, כי היא הולכת ממש ממש טוב עם החצאית שאני לובשת עכשיו, שזו אותה חצאית שלבשתי מהבוקר. פשוט החלפתי גם נעליים, אני אראה לכם פה, לנעלי קדס שקניתי בקנדה, וזה מה שאני הולכת ללבוש עכשיו לארוחת ערב. אנחנו הולכים רק שתינו, אנחנו נלך כנראה לאזור של המראה. הסיבה שאני מדברת איתכם מהשירותים, כי התאורה הכי טובה פה בשביל לדבר איתכם. נשארנו האחרונים במסעדה, כי דיברנו ודיברנו ודיברנו כמו שאני יודעת לעשות. ויש איזושהי בעיה קטנה, שמשום מה קורא כרטיס זיכרון שלי לא קורא לי את הכרטיס זיכרון, אז אני מאוד מקווה שזה יסתדר ושמחר אני אקנה משהו שיסדר את זה. אז רציתי לערוך עכשיו סרטון, בלוג, אבל אני לא יכולה כי אני לא יכולה להעביר את זה למחשב, אז אני אקח את זה בתור סימן שאני צריכה לנוע. ומחר יש לנו יום עמוס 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 בתצוגות, אז זהו, נסיים כאן את היום, יאללה ביי. הגענו אחרי
הליכה מטורפת וכבר אני מרגישה שיורד לי דם באצבעות, אבל לא משנה, כאילו אני אחייך ואף אחד לא יראה את זה עליי. הגענו לגרם פלא ובאנו לתצוגה של קלואה, ואנחנו ניכנס לבקסטייג' לפני התצוגה, ותראו איזה מושלם פה. נמאס לי להחליף עדשות, אז נשארתי עם העדשה הגדולה, אז אני מקווה שזה בסדר. זה אמור להיות ככה, ואתם פה, אבל בסדר. כי זו כאילו יותר קרובה. אנחנו ממשיכים בדרכנו לתצוגה הבאה, בצד השני של העיר. קשה מאוד לתפוס מוניות כאן. צהל שדאגו לנו לנסיעה לרכב קצת יותר נחמד. יו, איזה מקום הורס! התצוגה הולכת להיות כאן. אומייגאד, זה אחד המקומות הכי מגניבים. עכשיו אני יושבת כאן בתצוגה, והיפהפייה הזאת נער מדי, את יושבת לידי. And I'm gonna switch to English now, so she knows that I'm not saying mean things about her. She's gonna be Miss India, hopefully, in one week. Wish me luck, guys. Wish everybody, wish her luck. It's a new dawn, it's a new day. אז אנחנו בדרך לארוחת צהריים עכשיו, וכשהיינו בתצוגה אז ישבתי ליד הבחורה החמודה הזאת שבטח ראיתם עכשיו בבלוג, ובקיצור היא ממש ממש חמודה, ובסוף היא עושה לי כזה בואי נהיה חברות, רוצה להיות חברות? אני אומרת לה כן, בואי נהיה חברות, למה לא? אז יש לי עכשיו חברה שהיא מועמדת להיות מיס הודו, שהיא חברה, שהיא הולכת, ואם היא תהיה מיס הודו, אתם חושבים שהיא עדיין תזכור אותי? ועדיין נהיה חברות? היא בטח תנטוש אותי נורא מהר כמו שהן כולם עושות, כי פעם הייתי גם חברה של מיס זימבבווי וחברה של מיס ניו זילנד, ושתיהן נטשו אותי, הן כבר לא זוכרות אותי, והייתי חברה שלהן ממש לפני והן כבר לא זוכרות אותי. הגענו לארוחת צהריים, מה זה מדהים, מעניין לי לצלם אנשים אחרים. אני מחכה לתגובה שלה. הפירה, כן, תמיד הפירה כי זה מפוצץ חמאה. הבחורה עכשיו אמרה שזה הקינוח לפני הקינוח, זה מה שהבנתי, והיא אמרה pre-dessert, נכון? נראה לי, עכשיו, כן, ואז היא הסבירה, ומרוב שכאילו הייתי בקטע של קינוח לפני הקינוח וחשבתי על זה, אפילו לא הקשבתי כשהיא הסבירה כאילו מה יש בזה, אז אין לי מושג, אבל זה נראה ממש טוב. והנה הקינוח האמיתי שלנו הגיע. זהו, אה? איזה יופי, זה גלידה בטעם קפה עם פרחים של עץ של תפוזים. אוקיי, חזרנו למלון, החלפנו בגדים כמו שאתם רואים, וירדנו מהקווים, ועכשיו יש לנו היום בערב, אני יודעת שזה נראה בוולוג הזה שאנחנו לא עושים כלום ורק אוכלים כל היום, אבל זה בגלל שכל מה שקשור לתצוגות אני כאילו שומרת ואני הולכת לעשות מזה סרטון אחר, אז כאילו אתם לא תראו את זה הרבה מזה בוולוג, אז כאילו זה נראה לכם שאני כל היום אוכלת פה, אבל אני עושה את זה רק יש לנו היום בערב ארוחת ערב מאוד מאוד חשובה שאני הולכת לפגוש סיניור ארטיסט, כאילו שהיא ממש סיניור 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 סיניור, זה אומר שהיא כאילו ממש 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 בחירה של מק, והיא גם קנדית. אז יש לנו ארוחת ערב ביחד היום, ואני רוצה להגיע פרש לארוחת ערב, ואני רוצה להגיע קצת יותר מקית לארוחת ערב. אז אנחנו הולכים לחנות פרו של מק, שבדיוק פתחו אותה אתמול כאן בפריז, והם הולכים לאפר אותי. רוצים לראות את הלוב? הנה הלוב. אני לא יודעת, אני אברר את זה. איזה יופי! אני אוהבת לעבור בכיכר כאן, זה כזה יפה. טוב, אני עכשיו מאופרת, אז תראו את האיפור לפני. תכף היא תאפר אותי, נראית אחרי. והאחרי! טוב, אמרתי לה שאני רוצה דרמטי, בהחלט דרמטי. הגוון שפתיים פשוט הורס, אני לא יודעת אם אתם רואים בצורה הזאת, לא, לא נראה לי רואים את זה, זה ירוק כאילו מושלם. ועשינו את זה עם ליפ מיקסים, אנחנו ערבבנו את הצהוב, את הכחול ואת הסגול שאני לא יודעת איפה הוא, ונגיע מלבן אפילו, כאילו הפכנו אותו למין ירוק
אפור כזה. טוב, הנצנצים המושלמים שעל העיניים שלי זה הירבוב המושלם של שלושת הנצנצים האלה. ריפלקס ורוד, ריפלקס ברונז והאירידסנט, שלושתם ביחד פשוט עשו את הנצנצים הכי מושלמים ביקום. אז אנחנו יושבים במסעדה מדהימה שהיא מ-1688 קיצור 400 ומשהו שנה. לא, she has a purse. לא פחות. 350 שנה. 400. כי אנחנו לא ב-60, אנחנו לא ב-2060. פחות. 2016. אוקיי. אוקיי, 350. יש לי מוח מאפרת מאפרת, אבל יש לי מוח. טוב, אז אכלנו כבר. אני אראה לכם טיפה קודם כל את המסעדה שהיא ממש ממש ישנה. אני לא זוכרת איך קוראים לה, ולא נעים לי לצלם את מי שמולי. מה? איך? פרוקופ. ויש לי כבר קינוח. You know me. מלפי נראה מדהים. ואני כאן עם... 32! כמה אנשים מאוד מאוד חשובים במאי, אבל לא נעים לי לצלם אותם, אני אצלם אותם. זה דידריק. וזאת לין. וזאת ויקטוריה, והם באמצע שיחה מטורפת. מסופיה, שם שר, שם שר. צילמתי לה, עכשיו בבלאג. אבל... ממש כיף והם ממש חמודים, והיא מקנדה שזה הכי מרגש. בוקר טוב, אתמול בלילה לא כזה סיימתי את היום, לא כזה סיימתי את הוולוג, זה היה מצחיק, פשוט היינו בארוחת ערב וכאילו פשוט דיברנו ודיברנו ודיברנו וכל כך נהניתי מכל השיחות שכאילו זה לא היה מתאים לעשות וולוג, הרגשתי שזה לא מתאים, אז הראיתי לכם את הקינוח וכאלה, אבל לא משנה. בקיצור, עכשיו בוקר שוב, כמו שאתם שמים לב, ואנחנו מגיעים עכשיו לתצוגה של איסי מיאקי, וזה אמור להיות משהו טוב פה, משהו מרשים. הנה זה דידריק, דידריק הוא בעצם אחראי על, הוא כאילו הדירקטור של היחסי ציבור של מק, כאילו של כל האזור וכאלה, אירופה, קיצור, כל העולם בערך. אז הוא כאילו דואג לי, כזה אומר לכולם, זוזו זוזו, צריך להיכנס, אנחנו צריכים להגיע בקסטייג'. יאו, אימא לי, אני הולכת עכשיו על המסלול, הדליקו לנו אורות על המסלול. זה המוזיקה שהולכת להיות בתצוגה, איזה מגניב. אז טיילנו טיפה עכשיו, ואני עשיתי קנייה ממש ממש קטנה של דיור, קניתי שני אודמים, והם בגוונים ממש ממש מטורפים. טוב, אני לא רוצה להראות לכם עכשיו, כי לא רוצה סיכוי אפילו שזה יארס, כי זה היה כל כך יקר, כל האודם היה 37 יורו, שזה מחיר באמת פסיכי, אבל הם הוציאו קולקציה ממש מיוחדת של גוונים ממש מיוחדים, אז קניתי שניים, כי... you know me. אבל כאילו עזבו את זה שכאילו קניתי שני אדמים, החוויה שם זה כאילו אתה קונה בית, זאת אותו חנות איפה שקניתי משקפי שמש פעם קודמת שהייתי בפריז, וכאילו נוכלים את זה כל כך ברצינות, כאילו כולו קניתי שני אדמים והם מעבירים לך כאילו מעטפה, ואתה חותם ואתה ממלא את הפרטים שלך, ואז הם מביאים לך את המעטפה ואתה הולך ואוסף את הקנייה שלך, וכאילו ואני כזה יאללה יאללה, כולה קניתי שני אדמים, מה אתם עושים פה את הפוזה, אבל זה ממש ממש כיף. זה כאילו חוויה ממש כיפית. גם איתן נכנס וקונה כאילו משהו אחד כזה קטן, הם נותנים לך תחושה כאילו אתה קנית שם, כאילו ממש מכבדים כל דבר שקנית. אז היה כיף. עכשיו אני בדרך להיפגש עם פלורנס לארוחת צהריים החמודה, ואחר כך גבות. יש, אני כבר כל כך הרבה זמן מתה לעשות גבות, ופלורנס פשוט לא הייתה בארץ, אז אמרתי, אם את לא תגיעי לארץ, אני אגיע אלייך לפריז, כי מאז שהיא נגעה לי בגבות, אני לא אתן לאף אחד אחר לגעת לי בגבות, היא פשוט גאונה. אז אני בדרך לרובע ה-16, היינו באבניו מונטיין, ועכשיו אני בדרך לרובע ה-16, שזה אזור קצת יותר של מגורים וכאלה, אבל אזור ממש ממש יפה, אז אולי אני אראה לכם קצת שאני אגיע לשם. התצוגה היום הייתה
באמת מושלמת, ואני כל כך מתרגשת כבר לחזור לארץ ולצלם לכם את הסרטון שאני מדברת על כל חוויה שלי בשבוע אופנה, ולכתוב כזה פוסט בבלוג עם תמונות והכל, כי אני מתה כבר לשתף אתכם את החוויה הזו. והאמת שכאילו בזמן שאני כאן בארץ, אז היום בבוקר הייתה לוויה לשימון פרס, ונורא נורא נורא קשה לי עם זה שכאילו עובר משהו כל כך גדול כאילו בארץ, ואני לא שם ואני לא חלק מזה, וכאילו אני חיה במין מציאות אחרת כאן בשבוע אופנה, וכאילו אני מנסה עדיין בכל זאת ליהנות, אבל בכל זאת חושבים על זה ומתגעגעים כאילו לארץ. וכל תמונה שאני מעלה אני כאילו אומרת לעצמי, זה בסדר, זה לא בסדר, אני... זה כאילו דברים שאנשים צריכים להתמודד איתם היום, שהם נורא נורא מסובכים, ואני לא תמיד יודעת מה הכי נכון לעשות, ובא לי נורא לשתף אתכם כאילו בחוויה אונליין ולא לחכות. בקיצור, אז אני מקווה שכאילו זה בסדר, שאני עדיין מתנהגת כאילו הכל רגיל. כן, זה כאילו סיטואציות כאלה לא נעימות. הקדמתי טיפה, ובדיוק המקום הזה זה ממש ליד המקום המהמם הזה, שכולם באים להצטלם ליד האייפל, וכבר הצטלמתי פה הרבה פעמים בעבר, אבל אם אני כבר פה, זה מקום כל כך יפה לבוא, להראות לכם, לצלם איזו תמונה יפה, להסתכל על הנוף. יש משהו בזה שאני כאן, כאילו בנקודה הזו, שאני יכולה כזה לקחת 5 דקות ולהעריך את זה, שאני כאן בכלל, שכאילו הייתה לי את ההזדמנות להיות בשבוע אופנה בפריז, שזה סוג של חלום שמעולם לא חשבתי שיתגשם, ולא רק להיות כאן בזמן של שבוע אופנה, אלא גם להיות מוזמנת להיות בתצוגות ומאחורי הקלעים של תצוגות. אז אני רוצה להגיד לכם תודה בהזדמנות הזו, אני ממש מתחילה להתרגש בשלב הזה שאני כאן, אז אני אגיד לכם באמת תודה, כי זה הכל בזכותכם שאני בכלל כאן ושאני יכולה ליהנות כרגע מהרגע הזה, אז תודה לכם. שלום, שלום. הנה המקום. יואו, איזה כיף. הלו, איזה כיף. הלו, בוז'ור. טוב, עשו לי את הגבות הכי מושלמות ביקום, וזהו, פלורנס היא היחידה שתיגע לי בגבות לכל החיים, זהו, כאילו, גבות מושלמות, מהממות. אני עכשיו שוב במונית, היא גם מזה מקסימה, היא נתנה לי גם מתנה, לא, אין דברים כאלה. היא נתנה לי את הרווידלש, אם אתם מכירים, זה מוצר ששמים על על הריסים, וזה עוזר לצמוח את הריסים, וגם רווידלש כאילו לגבות. אז גשם, אבל אנחנו בלדורי, ולקחנו, לא היה להם את הטלט פטל שאני כל כך אוהבת, אז לקחתי הפעם משהו של פיסטש. פיסטוק, פיסטוק. ניתם את זה. זהו, עכשיו אנחנו מחפשות קפה. יש כאן תורים ארוכים בלדורי של השבט, אז... מה, נחפש סטארבקס? נחפש סטארבקס. באנו לאכול ארוחת ערב, ובאנו למקום סופר רציני. ואנחנו פוגשים את קוטי וחבר שלו גם, אז בגלל זה יש עוד כמה מקומות. ונרי כל כך צודקת, היא אומרת לי, אין כאן אף אחד עדיין בחדר, זה הזמן שלך לצלם ולוג. טוב, אכלנו ארוחת ערב, אנחנו בחדר האנשים המסכנים שישבו כאן לידינו, אז הם כבר ברחו מזמן, ואנחנו מחכים לקינוחים. ואנחנו יושבים פה עם שחקן כדורגל, שאם אתם מכירים אותו, תרשמו לנו כאן למטה את ליפשיץ. אז היום היום האחרון שלנו בפריז, ואנחנו פה 4 ימים, ואני מרגישה שאני פה כל שבוע, לא? נכון? הספקנו כל כך הרבה, אני מרגישה שראינו גם את כל פריז, איכשהו. ועכשיו אנחנו בשאנזליזה, שבאמת לא הגענו לפה עד עכשיו, ואני ביקרתי בסטורוש. וכן, האמת שזה נורא מבאס אותי תמיד שאני קונה בספורה בצרפת, כי אני, אבי הבירוז שלי הוא כאילו בחשבון בארצות הברית, ואז אני לא אוספת את הנקודות שאני קונה פה. זה קצת מבאס, אבל היה סולד אאוט. וואו, ויש כאן פרארי יפה. ויש כאן גם כזו יפה, הנה, זה נצלם בשביל אוריאן. זה פחות, פחות עושה את זה בשבילי, זה פחות הקטע שלי, אבל אתם אוהבים. יש כאלה ממכם שאוהבים לראות מכוניות, אז אני מפרגנת גם למי שחובב מכוניות. אנחנו תכף נלך לתצוגת אופנה של אלי סאב, שהאמת זאת תצוגה כאילו שאני הכי רציתי לראות עוד מהארץ. כאילו איך שראיתי את אלי סאב על הרשימה, אני כזה, יולי, חייבים אלי סאב,
לא מעניין אותי שאנחנו טסים באותו יום. וזהו, ובינתיים כאילו נורא הופתעתי מכל מה שהיה עד עכשיו, אז אני מחכה כבר לראות מה יש שם. ושם נטע, הסיניור ארטיסט שלנו מישראל, מאפרת. אז אני אראה לכם גם אותה קצת מאחורי הקלעים. קניתי משהו, קניתי תיק, ואני ממש ממש שמחה שקניתי משהו. לא בגלל הקנייה, כמובן, אבל בגלל ש... בגדול כי זה משהו שממש ממש רציתי, וכאילו רציתי תיק אדום להרבה זמן, ולא ידעתי מה אני רוצה. ופה כאילו היה לי באמת זמן להיכנס, באמת נכנסנו לכל החנויות. עשיתי השוואות, וזה כאילו לא היה... כאילו בארץ לפעמים אתה קונה משהו כי כאילו אין הרבה אופציות, אז אתה אומר, טוב, זה התיק האדום הכי יפה שראיתי עד עכשיו, אז אני אקנה אותו. וזה בדיוק מה שקרה לי לפני איזה חודש, וקניתי את התיק שחשבתי שהוא אדום, וכשהגעתי הביתה, בתאורה ראיתי שהוא בכלל כתום, כן? התאורה בחנות גרמה לי לחשוב שהוא אדום. צילמתי תמונה לחברה שלי הסטייליסטית לליאת, חשבנו שזה אדום, מגיע הביתה, אור יום, תיק כתום. כתום. לא אדום, לא משנה. בקיצור, אז פה... פה הוא אדום. פה הוא אדום בוודאות. וזהו, אז קיצור, חפירה ארוכה על התיק האדום. תראו את מי מצאתי מאחורי הקלעים. שלום! נטע! יואו, נטע, אני מתרגשת ברמות. כן, אני יכולה להבין. כי ראיתי אותה, את המאממת. אני לא מתרגשת. ואני הייתי ממש קרובה אליה, והיא כל כך יפה, זה כאילו אמיתי. מי מהן? הגדולה יותר. גימל או קוף? גימל. אוקיי. גימל. פשוט ישבתי בחזרה, אז ראיתי אותה. יואו. ומה שהיא לובשת זה כאילו... לא, זה נראה לי שהיא מהבית. כן, כן. לא, אין דברים כאלה. אבל הבגדים עושים, הכל כוכבים וסיקוונס ונצנצים, וכל הרחבה גליטר. עושים סטודיו 54 קצת היום. ומה עם האיפור? האיפור זוהר בהתאם, אבל זוהר אמיתי. אז אנחנו מלכלכים קצת את העיניים, מין כזה סוף של אייליינר מלמעלה ולמטה, מטשטשים אותו קצת עם חום, ואנחנו נותנים קצת ברק על האף, השפתיים נשארות ככה טבעיות, עם קצת גלוס, הגלוס חוזר, מאסקרה, כל מה שאחרי. יש מאסקרה? יש מאסקרה? וכל מה שאחרי בשביל בחורה להראות יפה. יש! למה, ראית הרבה תפוגות בלי מאסקרה? כן, כבר ארבע שנים. לא, אנחנו עושים קצת מאסקרה. מה שעבר הריסים היו ממש פוקוס. כן, נכון, אבל כן, לא, אבל ראינו כבר שניים שהיה בלי מאסקרה, אז אני שמחה שגם פה יש מאסקרה. אנחנו עושים הרבה פרצופים טבעיים גם, אבל אלה עושה בפחות, באופן מסוימי. תמיד יש איפור. אנחנו מביאים איפור. בטח אתם ראיתם עכשיו את הקטע, כאילו יכול להיות שבאמת יצא לי לפגוש את ג'יג'י חדיד. אני באתי אליה, אני כאילו, לא היה לי נעים כאילו להגיד לה אפשר להדליק מצלמה, אפשר זה. באתי אליה, אמרתי לה, היי ג'יג'י, זה בסדר כאילו אם אני אפריע לך? כאילו הייתה באמצע איפור שיער, אז היא אמרת לי, בטח, מה קורה? נעים מאוד, אני ג'יג'י. אני אומרת לה, נעים מאוד, אני אשלי, אני יוטיוברית מישראל. היא עושה לי, וואו, באמת, איזה יופי. שאני עשיתי סרטון בהשראת האיפור שלך, ורציתי להראות לך את זה. אז הראיתי לה, והיא עושה לי, יואו, זה מהמם. אז אני אומרת לה, תודה. ג'יג'י, לא הברזת לי הפעם, ואני אוהבת אותך על זה. אוקיי, חזרנו למלון. וזהו, כאילו אנחנו הלכנו כל היום וטיילנו כל היום ואכלנו ולא הספקתי לאכול קרפ אבל לא נורא וחזרנו ויש הפתעה ממק שמחכה לי. חשבתי שאני, זה יהיה הזדמנות טובה כאילו להראות לכם. נרי פה, בגלל שכאילו הטיסה שלנו מאוחר בלילה אז עשינו צ'ק אאוט לחדר אחד ועכשיו אנחנו משתתפות בחדר עד שאנחנו יוצאות לשדה תעופה. אז בואו נראה מה מחכה לי בשקית. אז יש שקית של לדורה ויש מכתב מ-Estee Lauder Companies Europe. מק. וכתוב בפנים. Dear Ashley, bienvenue à Paris. We are very happy that you join us this season backstage during spring-summer. 2017, Paris Fashion Week, נורא קשה לי גם עם האנגלית וגם עם עברית ביחד. We look forward to seeing you and showing you
All the great beauty looks. Have a wonderful stay. All the best, MAC Cosmetics. ובפנים יש... יא, איזה כיף. מלא זמן רציתי פלטה כזו. את יודעת, נרי? באמת? כן, כי כאילו זה ממש טוב לנסיעות. כי זה באמת הצלליות כאילו בצורה... חיים טובים. כן, בגרסה כאילו... בדיוק, בדיוק. אז נכנס פה הרבה, אז זה טוב ממש לנסיעות. יש כאן סומק בגוון קופרטון. יש כאן... אריאנה החדש. זה יצא כבר בארץ? בדצמבר יוצא כל שנה. לא, זה יוצא ממש עוד מעט. כן? אז אני נותן לכם פה סקופ. אריאנה מספר 2. ויש פה גם את הגלוס של אריאנה, מספר 2. וואו, מהמם הגלוס. נכון? וזה ה-very, לא, very coast, very coast color, נכון? ככה קוראים לזה? versi colors. וזה בצבע ceaseless energy. הוא לא עושה לי פוקוס. ceaseless energy, מהמם. ויש כאן dip down, שזה eyeliner gel חום. שמע שזה טוב, כי האיילינר ג'ל החום שלי נגמר, אז זה מצוין. יש כאן עיפרון לשפתיים, double time, prolong wear lip pencil, לא מכיר את הגוון הזה, או שאין לנו אותו בארץ, או שהוא כאילו קולקציה, או שהוא חדש. נכון, אין אותו בארץ, double time, לא נראה לי. קיצור, כן, מגניב מאוד. ורגע, רגע, רגע, בואו נסיים את הוולוג של פריז. עם משהו קצת מתוק לדורי. אז נראה לי את אלה אני אשמור איתי ואני אתן אחד לי, אחד לעידן, אחד לליה. אריה לא יכולה לאכול אחד עדיין, אבל ג'אנגו ישמח, ואז עוד אחד לעידן. מגיע לו לעידן, את אומרת? מגיע לו? כן. שניים? יאללה, נפרגן לך בשניים. האמת שכדאי שאני גם אוותר על שלי, כי אני אכלתי כל כך הרבה קלוריות בארבעה ימים האלה, שעדיף שלי התאכל את שלי. אז זהו, אנחנו נחזור לארץ, ואני מקווה שנהנתם מהוולוג ההיסטרי לי ארוך הזה מפריז, ותחפשו בערוץ הראשי שלי, אני הולכת לעשות סרטון שמסכם את כל פאשן וויק, ואני אראה לכם את הלוקים ואת האיפור ואת הכל. אז זהו, יאללה, צ'או ונאו.